תראו, אנחנו נלמד היום חזקות עם מספרים מכוונים. שיעור קל, אבל צריך לדעת אותו. אז בואו נתחיל. כללי הרישום בצורת החזקות נכונים גם לגבי מספרים חיוביים ושליליים. מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול מינוס 2, אפשר לכתוב מינוס 2 בשלישית, וזה שווה למינוס 8. למה? כי מינוס, פה יש לנו מינוס, כפול מינוס, זה שווה לפלוס. אבל יש לנו עוד כפול, עוד מינוס. אז פלוס כפול מינוס שווה למינוס. ולכן זה יוצא מינוס 8. כאשר בסיס החזקה חיובי, כן, הסימן של תוצאת פעולת החזקה הוא חיובי. הנה, הבסיס הוא חיובי, פלוס 2, בשלישית שווה לפלוס. כי פלוס כפול פלוס, בואו נכתוב את זה פה, פלוס כפול פלוס זה פלוס, זה פלוס, ופלוס כפול פלוס, אמרנו שוב פעם שזה פלוס. זה סימן חיובי. נמשיך הלאה. כאשר בסיס החזקה שלילי, אתם רואים פה, אנחנו רק ניקח צבע ונראה את זה, בסיס החזקה שלילי, זה הבסיס חזקי שלילי, והמעריך הוא מספר זוגי, 2 הוא מספר זוגי, הסימן של תוצאת פעולת החזקה הוא חיובי, למה? כי 4 מינוס 4 כפול מינוס 4 שווה, כמה אמרנו זה מינוס כפול מינוס? פלוס, נכון? אז יהיה שווה לפלוס 16, 4 כפול 4 זה 16. אז אמרנו שכאשר המעריך הוא זוגי, השתיים הזה, המעריך זה השתיים, הוא מספר זוגי, הסימן של תוצאת פעולת החזקה הוא חיובי. אתם רואים, פלוס 16 זה חיובי. 16 או פלוס 16 זה אותו דבר. אבל כאשר בסיס החזקה שלילי, והמעריך הוא מספר אי זוגי, למה? כי מינוס 4 בשלישית זה מינוס 4, כפול מינוס 4, כפול מינוס 4. שלוש פעמים. מינוס 4 כפול מינוס 4 זה פלוס 16. אתם רואים? זה פלוס, מינוס כפול מינוס. פה היה לנו מינוס כפול מינוס. אמרנו שזה פלוס. ופלוס, עכשיו פלוס כפול מינוס, פלוס כפול מינוס, כן, זה מינוס 4, שווה למינוס. אז זה יהיה שווה למינוס 64, מינוס 16. כפול מינוס 4 שווה למינוס 64. לכן, כאשר מעריך, המעריך פה הוא 3, הוא מספר אי זוגי, הוא באמת 3, פה המעריך הוא 3, קודם הוא היה 2, אז הסימן הוא שלילי. בואו נמשיך הלאה. חשבו, הנה, עכשיו יש לנו תרגילים. עכשיו ניישם את הכללים. מינוס 10 בשלישית, מעריך החזקה פה הוא מספר אי זוגי, אי זוגי. הבסיס הוא שלילי, זה מינוס 10, זה הבסיס, הוא מינוס 10. המעריך זה הבסיס, בסיס, והמעריך זה המעריך, הוא מספר אי זוגי. ולכן מינוס 10 בחזקה שלישית, זה אומר מינוס 10. כפול מינוס 10, כפול מינוס 10, לחלק ל-10. זה שווה, מינוס 10 כפול מינוס 10 זה פלוס 100. ופלוס 100, יש לנו ככה, פלוס 100 כפול מינוס 10 חלקי 10. אז 10, 100 לחלק ל-10 זה 10, פלוס 10 כפול מינוס 10 זה מינוס 100. מינוס 1 בחמישית. אמרנו שאם מעריך הוא שלילי, הוא אי זוגי, 5 הוא אי זוגי, והבסיס הוא שלילי, אז זה שווה למינוס 1. מינוס 1 כפול 8 שווה למינוס 8. מינוס 3 ברביעית, המעריך פה הוא זוגי, פה מעריך זוגי,
אז זה יהיה חיובי. למה? כי 3 כפול מינוס 3 כפול מינוס 3 כפול מינוס 3 כפול מינוס 3. כן, יש לנו פה את כל המינוסים. מינוס כפול מינוס זה פלוס. מינוס כפול מינוס זה פלוס. ועוד 12. זה שווה. 9 כפול 9 זה פלוס 81. ועוד 12. שווה לפלוס 93. מינוס רבע, בואו נעלה קצת את המסך. מינוס 1 בחזקת 4 זה מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1. אז מינוס כפול מינוס זה פלוס. מינוס כפול מינוס זה פלוס. פלוס כפול פלוס זה פלוס. אז זה פלוס 1 כפול מינוס 2 ברביעית. עוד פעם, מינוס 2 ברביעית זה. נשאר לנו פלוס 1 כפול מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול מינוס 2. וזה שווה. מינוס 2 כפול מינוס 2 זה פלוס 4. מינוס 2 כפול 2 זה פלוס 4. פלוס 4 כפול פלוס 4 זה פלוס 16. זאת התשובה. קל, נכון?